זה כיף להיות במקום שבאמת חושב על העתיד במקום הזה ולא על ההישרדות היומיומית, אלא קצת יותר בטווח רחוק. אבל מה שבטוח זה שאנחנו לא יכולים לעשות את זה לבד. אנחנו צריכים את הבנקים, אנחנו צריכים את הכלכלנים, אנחנו צריכים את עורכי דין, אנחנו צריכים את התמריצים, אנחנו צריכים את הכנסות, אנחנו צריכים את בתי ספר מגיל כזה ועד למעלה. ואיפשהו בכנס הבא הייתי אולי מצפה שיהיו פה גם בתי ספר לכלכלה למשל, או שיהיו פה עוד בתי ספר אחרים ולא רק אדריכלות והנדסה. זה הרבה יותר חשוב, זה הרבה יותר חשוב מזה. אבל אנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו יכולים לעשות, ומה שאנחנו יכולים לעשות זה להיות לפחות אחידים בתפיסה שלנו בתוך הברנצ'ה של הבנייה. מה שמעניין בתמונה הזאת זה בקמינסטר פולר ונורמן פוסטר והיועצים שלהם, היועצים השונים, אבל מה שבאמת מעניין פה זה שהדפים שלהם ריקים לגמרי, אבל המאפרה שלהם מלאה. זה אומר שהם כבר ישבו הרבה זמן ועבדו עם פרויקט, במקרה הזה זה פומפידו, עבדו עם פרויקט, אבל הם עדיין לא סרטטו סרטוט אחד. ההתייעצות שלהם מתחילה הרבה לפני שהפרויקט מתחיל, וזה השאיפה שלנו שצריכה להיות, לעבודה נטולת אגו, אבל שיש לנו איזשהו common agenda בינינו, והתמונה הזאת נלקחה בסוף שנות ה-70. אז הלוואי והיינו שם היום גם כן בפרויקטים האלה. מה שאנחנו מצאנו שם, הדבר הכי מסובך בחיים, אתם יודעים מה זה הכי מסובך בחיים בשבילנו? זה לעשות זה פשוט. ומצאנו שלעשות פשוט זה בכלל לא קל, ועכשיו אני רוצה להראות פרויקט שעושה את זה פשוט, כי האדריכלות הירוקה או הנושא של האדריכלות ירוקה יכול להיות נורא מורכב עם מלא דברים טכניים וכל מיני כאלה, אבל את רוב הדברים הרי באדריכלות ירוקה כבר ידענו לפני 2000 שנה, אז פשוט צריך ליישם אותם. אז אתמול הראינו 4 פרויקטים מהבית ספר באוסלו, והיום נראה פרויקט אחד מהבית ספר בברגן ועוד כמה דוגמאות. מה שמעניין בפרויקט הזה הוא שאנה סופיה לקחה עיקרון מאוד בסיסי. היא עושה win-win situation בין חקיקה חדשה בנורווגיה לבין יזם לבין סטודנט ומוסד. מ-2010 כל בית שנמכר בנורווגיה צריך להיות מסומן מבחינה אנרגטית, בדיוק כמו המקרר שלנו או הדישוושר שלנו. יש להם אותיות לסימון האנרגטי, כמה אנרגיה הבניין לוקח, ויש להם צבעים לאיזה סוג של אנרגיה. הרי זה לא כל כך קריטי כמה אנרגיה לוקח, מה שחשוב הוא כמה CO2 אנחנו פולטים, כלומר כמה אנרגיה מלוכלכת הוא לוקח. אז מה שהיא עשתה פה היא לקחה את המערכת הזאת ואמרה, אנחנו לוקחים סטודנטים שיעזרו לבעלי בתים, כי הבעלי בתים לא יודעים איך לסמן את הבניין שלהם שהם רוצים למכור מבחינה אנרגטית. הם לוקחים את החקיקה החדשה וניגשים לבעלי בתים ועושים בשבילם את הרפורט שהם צריכים לפני שהם מוכרים את הבית. בצורה כזאת, בעל הבית מקבל את הרפורט, החקיקה הזאת נכנסת הרבה יותר לתוקף, הסטודנטים לומדים תוכן שהם צריכים ללמוד, והמוסד עצמו מקבל תקציבים כדי להשקיע בציוד שהם צריכים. טיפ-טיפה לגבי הסימון האנרגטי, פה אתם רואים סוגי בניינים שונים וכמה אנרגיה למטר רבוע מותר להם לקחת מבחינה אנרגטית, איך זה עובד לפי האותיות. פה זה בניינים פרטיים, בתים פרטיים. פה זה בתים פרטיים, כמה מטר רבוע יש להם, כמה קילוואט למטר רבוע לשנה הם יכולים לקחת כדי להיות מסומנים ב-A, B, C, G וכהנה. בנוסף יש את הסימון של איזה סוג של אנרגיה, כלומר כמה אנרגיה דלקית אנחנו משתמשים, כמה אנרגיה מלוכלכת, וזה הולך לפי צבעים. אז מה שהם עושים, דבר ראשון לכם שזה צוות של חינוך, מה שמדובר פה זה על קורס של שנה שנייה אדריכלים מהנדסים ושנה ראשונה תחום שקוראים לו אנרגיה היום. הקורס הזה לא דורש שום ידע מוקדם, זה קורס של סמסטר אחד, יש 90 שעות לימוד, יש להם 8 הגשות במהלך הסמסטר ויש להם בסופו של דבר מבחן של 4 שעות. הפנסום של הלימודים שלהם זה פנסום שיש, הממשלה הנורווגית הוציאה גוף שקוראים לו Low Energy Program, זה נגיש באינטרנט, אפשר להוריד את החומרים שלהם משם. הם הוציאו 2 פנסומים כאן שאפשר להזמין אותם באינטרנט גם כן, חלקם באנגלית. זה מה שהם משתמשים בקורס, ובנוסף הם משתמשים עם כל הדרישות הטכניות של נורווגיה, שמ-2016 כל בית פרטי שנבנה צריך להיות בית פסיבי. לקורס עצמו קוראים סטודנטים כ-Energy Consultants, ומה שהוא עושה בעצם הוא נותן לסטודנטים משהו פרגמטי, פרקטי, יש להם מקרה אמיתי, יש להם בית פרטי שנותנים לו ייעוץ, יש להם לקוח אמיתי ובעצם עושים learning by doing, מה שמכניס את החומר הרבה יותר עמוק אצלהם. הדבר השני זה, יש להם בן אדם שלישי שלחלוטין לא תלוי במוסד, שבא עם דרישות משלו שלפעמים לא חופפות עם הדרישות של המוסד, שזה נותן להם כבר אתגר חדש לגמרי. והדבר השלישי הוא שזה הרבה יותר, מבחינת החברה שלנו, זה נותן לנו משהו שהוא הרבה יותר שימושי. החברה צריכה את הרפורטים האלה והסטודנטים יכולים לתת אותם חינם. כלומר זה מעלה את המודעות אצל אנשים בלי שזה דורש מהם לעבור את הסף של לשלם כסף בשביל לעשות את זה. הקורס בנוי עם 8 אקטים,
האקט הראשון זה שהם נכנסים לחוזה עם בעל הבית, ובעל הבית מחויב להביא את הסרטוטים ואת הפרטים כמה שהוא יכול בשבילם. הם באים ועושים מדידות של הבית שלהם. בשלב השני הם באים ועושים תרמוגרפרינג, הם מצלמים את הבית מבחינה טרמית, בודקים איפה הנקודות החלשות, מה קרה שם. בשלב השלישי הם מחשבים את כל ה-U-Values, לומדים איך לחשב את כל ה-U-Values של כל הקונסטרוקציות השונות. בשלב הרביעי הם לומדים את כל ה-Cold Bridges, כל הגשרי קור, גשרי חום שלהם. הדבר החמישי, מה שהם עושים זה שהם לומדים סימיאן ועושים את הסימולציה של האנרגיה מבחינת סימיאן ונותנים את האות של איזה אנרגי זה יהיה. השלב השישי... זה נקרא דירוג אנרגטי. דירוג אנרגטי. השלב השישי מציעים לו איזה דברים הוא יכול לעשות כדי לשפר את הדירוג האנרגטי וכמה זה יכול לעלות, ומקשרים אותו לאינדסטרי, שנמצאים גם כן בקורס הזה. כלומר, לאינדסטרי יש רעיון להיות קשורים לקורס הזה, כי הם יודעים שהם יכולים לקבל שם עבודה גם כן, ולכן הם תורמים כי הם מקבלים משהו חזרה. בשלב השביעי, מה שהם עושים זה שהם בודקים איזה צבע יש, לא רק איזה אות יש, אלא גם איזה צבע, איזה סוג של אנרגיה יכול לקבל, והאם יש אפשרות לקבל אנרגיה יותר טובה. כלומר, למשל להכניס משאבות חום שם, למשל להכניס אנרגיה גיאותרמית, כמה זה יעלה, מה האלטרנטיבות, לדסקס איתו את זה. ובשלב השמיני, הם נותנים לו את הרפורט מוכן, שהוא יכול להשתמש בו במחירה של הבית שלו. כלומר, משהו מאוד אפקטיבי שמכניס את החומר בצורה הרבה יותר עמוקה פנימה, מאשר רק ללמוד משהו תיאורטי. פה אתם רואים את הסטודנטים בפעולה. פה אתם רואים סדרה של קורסים שבמהלך הסמסטר יש להם למשל קורסים אדריכלים שבנו בית ספר פה מאופס אנרגיה או סולר אנרגי של נורווגיה שמראים להם את המוצרים החדשים שיש ומציעים להם איזה תמיכה הם יכולים לתת להם במהלך הקורס וכן. מה שהם עשו עד היום, עד היום הם עשו את הקורס הזה 3 פעמים וקצת רציתי לחלוק איתכם את הניסיונות שיש להם, כלומר מה המסקנות שיש להם מהקורס. הדבר הראשון הוא שזה דורש הרבה מאוד לוגיסטיקה וזה דורש הרבה מאוד מעקב. איך מתמודדים עם זה, צריך להכין את הקורס הזה בשלב הרבה יותר מוקדם. בעיקר כשרוצים לעשות קשר עם כל התעשייה. הדבר השני הוא שהעקומה של הלמידה שלהם הייתה יותר מדי מהירה. זה יותר מדי חומר בזמן קצר, והם רוצים לעשות עכשיו קורסים מכינים לפני זה, כדי לראות, למשל, שהם ידעו סימיין לפני שהם באים לקורס. הדבר השלישי הוא שיש להם engagement, מאוד, ההתערבות שלהם, רמת המעורבות שלהם בקורס היא מאוד משתנה בתוך הקבוצות, איך מתמודדים עם כזה דבר ואיך מעלים להם את ה-engagement, כלומר איך מכניסים להם את ההבנה כמה מה שהם עושים חשוב לחברה בטווח הארוך. אחרי זה יש להם כל מיני דברים שהם לא בטוחים, כלומר לגבי תוכן הקורס, אני חושב שאני לא כל כך אכנס לתוך זה, זה האם הם צריכים ללמוד, האם צריכים לעשות חישובי גשרי קור למשל ידנית או זה, זה לא כל כך מעניין, אם מישהו רוצה אני יכול להסביר על זה. מה שכן מעניין הוא שאנחנו כאנשים, אנחנו החיה היחידה שמשקיעה 40% מהזמן שלה כדי לחנך את הדור הבא שלנו. וזה משהו יוצא דופן, כי השאלה הראשונה זה האם אנחנו מלמדים אותם באמת את מה שהם צריכים? הרי אנחנו היום מחנכים סטודנטים, שהסטודנטים היום הולכים לתוך האוניברסיטה, זה סטודנטים שנולדו אחרי שאנחנו סיימנו את הלימודים שלנו. האם אנחנו עדיין יודעים מה הם צריכים באמת? ויש הרי פער אדיר בין האם אנחנו מתפתחים בעצמנו בתור מורים, כמה אנחנו מתפתחים ואיפה אנחנו נוכל להתפתח. כי יש הבדל בין 10 שנות ניסיון לבין שנת ניסיון 10 פעמים. אז מה שאנחנו מצאנו שהדבר החשוב הוא שאנחנו נוכל להכניס את הסטודנטים למצב שהם מבינים שהם חייבים להרגיש שהם יכולים לצאת מהקומפורט זון שלהם. הם חייבים להרגיש שהם יכולים לשחות במים עמוקים כי הם יתקלו בכל פרויקט בשאלות שהם לא יודעים איך לפתור והם לא צריכים לתת את הפתרונות, הם צריכים לדעת איפה הם יכולים להשיג את הפתרונות האלה. כדי שנוכל לזרוק אותם החוצה מהקומפורט זון שלהם, גם אנחנו צריכים לצאת מהקומפורט זון שלהם. 5 דקות קיבלתי. 100%. אז מה שאני אעשה עכשיו זה כזה דבר. מכיוון שהבניין הכי אנרגטי לסביבה שאנחנו נבנה זה הבניין שאנחנו לא נבנה, בעצם מדובר פה על כמה שפחות לבנות, אם אפשר לעשות את זה. אז רציתי לתת קצת אינספירציה ממקום אחר, כמה פרויקטים קצרים שעשינו. הפרויקט הזה זה פרויקט שכולו בהתנדבות, 4 שנים התנדבות, איך מגייסים אוכלוסייה, זה שנאי חשמל שהפכנו אותו למבנה משותף לאנשים, איך מגייסים חברה להתנדב 5 שנים לעבוד, זה המיפוי של הקהילה, איפה השחברבים, איפה הנגרים, איפה כולם, איך הם יכולים להשתתף בפרויקט הזה. זה המיפוי של הטארגט גרופ שלנו, בעצם מי, זה קהילה של 200 משפחות, מי נמצא שם, כמה בעלי משפחות, כמה מבוגרים, כמה קשישים וכן וכן. ביחד איתם בונים את הפרוגרמה, מזמינים אותם באינטרנט, להציע מה הם רוצים שיקרה שם, ובונים מערך של התנדבות, פה אתם רואים את ההתנדבות, במשך 4 שנים כדי ליצור מבנה משותף של 80 מטר, שהיום מתפקד. כל העיתונים רצו עם זה כי זה העלה את ערך הדירות בסופו של דבר. רואים שכמות הדירות שנמכרת הרבה יותר קטנה כי אנשים לא רוצים לצאת משם. ופה יש מאמרים כאלה שאומרים, תודה לאל שיש לנו את ההרחבה הזאת לדירה שלנו בבניין המשותף החדש, כי את המסיבות האלה לא היינו רוצים שיהיה לנו בבית. האלטרנטיבה זה מבנה משותף, כמו מתנס, מבנה משותף לקהילה של 200 איש. אפשרות אחרת למשל לחסוך זה האפשרות לקחת שימוש בדברים דיגיטליים.
אנחנו, יש לנו הרבה פחות פסולת, יש לנו הרבה יותר דיוק ויש לנו הרבה פחות טעויות בניין. אנחנו רואים שטעויות בניין זה אחד הדברים הכי פחות אפקטיביים בסביבה. זה לפני שאנחנו מדברים על משאבות חום, גיאותרמי, כל מיני דברים כאלה, זה פשוט להשתמש בכלים אחרים שמתאימים ונותנים לנו אפשרות להיות הרבה יותר אפקטיביים בסביבה. במקרה הזה אנחנו עובדים עם עץ אורן, יש לנו היום הרבה יותר מדי עץ אורן בעולם בכלל ובנורווגיה בפרט. האורן בכלל כבר לא באופנה, אז איך אפשר להראות פרויקטים, רפרנסיה, שעושים את האורן בכל זאת קולי ומושך את האדריכלים חזרה לעבוד איתו. הפרויקט הזה מתעסק ב-reuse, איך אנחנו לוקחים בשימוש, זה כל הפרויקט נעשה מחומר ממוחזר, אנחנו פשוט סרקנו את כל האזור, חיפשנו למצוא איפה יש עץ שהולכים לזרוק אותו, כי זה היה פסולת שנשאר לנו עודף באתר בנייה, ובנינו פה אתר לילדים, שהם יכולים, זה מקום למספר סיפורים ומקום מאסף לשלם וגם לאכול, איך בונים הכל, ובגלל שלא היה לנו, לא ידענו איזה חומר אנחנו מקבלים, אנחנו תיארנו אתם שיהיו חתיכות קצרות, ובשביל זה כל העיצוב פה בנוי לחתיכות קצרות, כי לא ידענו מה אנחנו הולכים לקבל. המקרה הזה, זה היה reuse, המקרה הזה זה recycle, זה הכל נעשה מדשבורד של מכוניות, הכל נעשה מ... אנחנו גורסים את כל הדשבורד וכל הכיסאות של המכוניות, והופכים אותם ל... משטחים כאלה, ואת המשטחים האלה אפשר לבנות אותם דו-ממד כמו שעושים מתחת למגרשי כדורגל, אבל אפשר גם לבנות את המבנים בתלת-ממד, כשכל הרעיון הוא איך לעשות את זה פשוט, כי כוח הבנייה הוא זה. כי כשהם בונים את זה, הם משתייכים את זה בצורה אחרת לגמרי, מאשר שמישהו אומר להם תתחדשו על הבניין החדש שהבאנו לכם, זה הבניין שלהם. ואז הם מתייחסים אליו בצורה אחרת, וחסמים שדיברנו עליו, יש המון חסמים, תמיד יש חסמים, ויש תמיד את האנשים האלה שמוצאים בעיות, ויש את האנשים שמוצאים פתרונות. במקרה הזה שאלו אותנו כך בשאלות, איך אנחנו יודעים שהם לא יאכלו את האדומים שבזה, אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו חייבים לקחת את הסיכונים האלה כדי לראות, כי הם גם יאכלו את האבנים שבצד ותעלים, הם יאכלו גם את זה. דבר אחרון, אני לא יודע אם יש לי עוד דקה, אבל זה ייקח דקה. זה פרויקט Future Built, הייתי ממליץ לכם להיכנס לזה, Future Built זה תוכנית של הממשלה הנורווגית שהם הולכים להקים 50 פרויקטים לדוגמה בעתיד, איך אנחנו הולכים לבנות בברנצ'ה, זה תחרות שזכינו שנה שעברה, שנבנית עכשיו במאי, שכונה פסיבית, של מבנים פסיביים, של מודול שחוזר על עצמו בצורה של CLT, זה בצורה דיגיטלית, אנחנו חותכים את העץ ובונים, אבל מה שמעניין פה באמת, אפשר לדבר על הפרויקט הרבה, מה שמעניין זה שיש פה 9 מקומות חנייה. ל-40 יחידות דיור. איך אפשר לשכנע את הלקוחות לעשות את זה? איזה win-win situation אנחנו יכולים לעשות כדי להוריד עלויות? כי כל העניין פה הוא כמה זול אפשר לבנות, אבל עדיין ירוק. אנחנו יודעים לבנות ירוק, אנחנו יודעים לבנות זול, אבל באותו פרויקט זה מה שמעניין. פה אנחנו עושים שותפות עם הקאר שרינג של אוסלו, אנחנו נותנים להם 3 מקומות חנייה, הם נותנים לנו הסכם מאוד טוב לדיירים, הדיירים לא צריכים את האוטו שלהם, חזרה קצת לקיבוץ. אנחנו עושים סיבוב, עשינו סיבוב של 2 קילומטר מאתר הבנייה שלנו ומצאנו את כל התעשייה שיש שם, יש שם את איקאה, יש שם את כל התעשייה של הברזל, אספנו את כל הפסולת שיש להם ואנחנו בונים את כל הפנים שלנו מהפסולת שיש להם. לנו אין זמן להתעסק עם זה, אז אנחנו מגייסים את כל הבתי ספר בסביבה, יש לנו את בית ספר לאדריכלות, יש לנו את בית ספר לאומנות, הקורסים שהם עושים, מנורות הם עושים, את כל הפינות ישיבה הם עושים, כלומר איך אנחנו מצליחים לגייס, במקום שיעשו איזשהו פרויקט ארטילאי, הם עושים פרויקטים רלוונטיים לקורס הזה כדי שוב פעם להוריד את העלויות, כלומר ליצור את ה-win-win situation האלה. והדבר האחרון, בוא נראה, אני אדלג על זה כי יש לי מעט זמן, דבר האחרון, win-win situation גם עם התעשייה. הזן הזה למשל של ספרוס אשוח, זה זן פולה שהגיע מקנדה, הוא השתלט לנו על כל העצים בנורווגיה, רוצים להיפטר ממנו, הבעיה איתו שהוא מאוד קומפקטי, הוא שוחק את המסורים של הנגרים שמשתמשים ביד, אבל אנחנו משתמשים ברובוטים, זה לא מפריע לנו כל כך, אז אנחנו יכולים לקבל אותו הרבה יותר בזול, כי אנחנו נפטרים מבעיה בשבילם, שזה נחשב היום כעשב זר, ואנחנו יכולים לייצר אלמנטים של עץ הרבה יותר קשיחים. אז שוב פעם, זה הכל כדי להוזיל את העלויות. זה הפרויקט, נפתח שנה הבאה, התחלנו לבנות אותו עכשיו, הוא קיבל את האישורים הפוליטיים שבוע שעבר. התחילת בנייה מתחילה בפברואר השנה, אמור להיות גמור בספטמבר. הדבר האחרון שרציתי להגיד זה, יש לנו את כל הסיבה לשמוח. כי אנחנו מתעסקים בענף שהוא פוזיטיבי, אנחנו מתעסקים בבנייה, כולנו רוצים לעשות את זה יותר טוב, ואני... זה לא יהיה הרבה יותר גרוע ממה שזה עכשיו, אני מקווה, כי אנחנו רק בחיתולים, אבל זה נראה שיש תהליך, אז פשוט צריך לשנס מותניים ולהיות אופטימיים. תודה רבה.